טוב, אז צהריים טובים. קודם כל תודה על האפשרות להציג את התחום שהוא מאוד חדש אצלנו. ואכן, דוקטור גפטלר הוא המצטרף האחרון ליחידת עמוד שדרה. הוא עושה את זה אחרי שהוא בילה שנה כמעט באחד, או במקה או במדינה של הניתוחים הזר פולשניים, בבד הומבורג, שזה יותר פרנקפורט, מבחינה גיאוגרפית. כדי להשלים את זה הוא נסע גם להונג קונג ולקוריאה, שהם מקומות שבהם ניתוחי עמוד שדרה בגישה זר פולשנית הם לא נישה אלא מיינסטרים, ואני מקווה מאוד שבעקבות ההרצאה הזאת, בעקבות המהלכים שעושה בית החולים, אז גם אצלנו זה יהיה לא רק נישה אלא יהפוך למיינסטרים ביחידה. זהו, בבקשה. צהריים טובים, בוקר טוב. אז מה שאנחנו הולכים לדבר כרגע על ניתוחי עמוד שדרה זעיר פולשני ואנדוסקופי. מבחינת ניתוחי עמוד שדרה, אנחנו מדברים על מספר תחומים. כמובן זה התחום הרגיל שאנחנו משתמשים בו כל הזמן, ואף תחום אף פעם לא יחליף אותו במלואו. זה ניתוחי עמוד שדרה פתוחים. השלב הבא בהתפתחות היו ניתוחי עמוד שדרה, כאשר התחלנו להשתמש במיקרוסקופים. והשלב האחרון למעשה והכי חדיש זה ניתוחי עמוד שדרה בעזרת האנדוסקופיות. אם אנחנו נדבר על הניתוחים הגדולים, פתוחים מייג'ור, אז זה נראה ככה, וזה נקרא, ככה נראה המינימל אינבזיב. הניתוחים שהם הרבה יותר מהירים, הרבה יותר זריזים, עם הרבה פחות נזקים שאנחנו גורמים. למה בכלל להשתמש באנדוסקופ? אם אנחנו מדברים על הניתוחים הפתוחים, למעשה אנחנו חותכים הרבה מאוד, גורמים נזק רב לרקמה רכה, והשדה שאנחנו רואים זה שדה מאוד מצומצם. על מנת להגיע לויזואליזציה טובה, אנחנו אמורים לחתוך די הרבה ולגרום לנזק די משמעותי לרקמה רכה סובבת. הרבה פעמים זה כדי להבין את האנטומיה, ומאחר ואנחנו, ברגע שאנחנו מבינים את האנטומיה, הרבה יותר קל או מובן לנו איך לעשות את הניתוח. כאשר אנחנו משתמשים בלופות, וזה מה שאנחנו עושים היום הרבה פעמים, השדה יכול להיות יותר מצומצם, נזק פחות לרקמה רכה, ואנחנו מנסים לשמור על שדה ראייה או שדה ניתוחי. כאשר אנחנו משתמשים במיקרוסקופ, למעשה השדה הוא מצטמצם, ומה שאנחנו רואים במיקרוסקופ עם חתך קטן, זה מה שאנחנו יכולים לראות, הנזק מצטמצם עוד יותר. תכף אנחנו נדבר מה היתרונות והחסרונות של שימוש במיקרוסקופ ושימוש באנדוסקופ. וכאשר אנחנו משתמשים באנדוסקופ, למעשה אנחנו מדברים על קי-הול. אנחנו חודרים דרך חתך קטן, משתמשים הרבה פעמים בחללים שקיימים, ועל ידי כך מצמצמים באופן מהותי נזק לרקמה רכה, ומגיעים לויזואליזציה שהרבה יותר טובה. הניתוחים זעיר פולשניים זה תחום שנמצא כל הזמן בהתפתחות. למה הוא נמצא בהתפתחות? כי יש דרישה גם מצד המנותחים שמחפשים ניתוחים שהם הרבה פחות מזיקים לרקמה עם שיקום הרבה יותר קצר, וגם מבחינת המנתחים שמחפשים ניתוחים שיגרמו פחות נזק לרקמה רכה וככה. מה המצב נכון לעכשיו, התמונת מצב בארץ? ניתוחי עמוד שדרה צווארי. למעשה מספר מקרים שקיים נכון להיום זה מספר מקרים מאוד מצומצם שבוצע, גם בגישה קדמית וגם בגישה אחורית. ניתוחי עמוד שדרה גבי, למעשה גישה קדמית אנדוסקופיק ואנדוסקופיק אסיסטית לא קיימת בארץ ולא בוצע. גישה אנדוסקופית אחורית קיים באיזושהי מתכונת שלא בדיוק מספקת. ניתוחי עמוד שדרה מותני, יש כמה מנתחים, 3 או 4 מנתחים שמסוגלים לעשות ניתוחים אנדוסקופיים בגישה אחורית, טרנספורמינלית, גישה מאוד מצומצמת. כל הגישות הקדמיות, אנדוסקופיות, נכון להיום לא קיימות. אז זה התחומים שאנחנו נדבר עליהם. עמוד שדרה גבי, אנדוסקופיק ואנדוסקופיק אסיסטית, עמוד שדרה מותני, גישה קדמית אנדוסקופיק ואנדוסקופיק אסיסטית שלא קיימת. אני אציג לכם כמה מקרים על מנת שאנחנו נבין למה חשוב, ולמה חשוב להבין שהתחום הזה קיים, במיוחד הנושא של הדיסקים בעמוד שדרה גבי. זה שני חולים שאני מציג, שני חולים שביקרו אצלי במרפאה כאן, מהתקופה שאני חזרתי אחרי אפילו.
אישה אחת בת 47, בריאה בדרך כלל, 3 שנים כאבים שמקרינים לבטן ימנית עליונה, אין לה תלונות נוספות, עברה בירור שכלל אולטרסאונד בטן, גסטרוסקופיה, קולונוסקופיה, CT בטן, גסטרואנטרולוג, כירורג, רופא נשים ובדיקות דם. אחרי שעברה את הכל, היא הגיעה למרפאה עם CT של עמוד שדרה גבי ו-MRI, ומה שיש לה זה בקע דיסק אחורי בגובה תורקה לפי 6-7 ימני, שלוחץ למעשה על השורש, והוא זה שגורם לה לכאבים. וחולה נוסף, חולה בן 60, בריא, 2 כאבים מקרינים לחזה משמאל, כאב לא משתנה בנשימה ולא קשור למאמץ, אין לו תלונות נוספות. הבירור שהוא עבר היה אולטרסאונד בטן, גסטרוסקופיה, מבחן מאמץ, אולטר, אקו במאמץ, צנתור, וכמובן גסטרואנטרולוג וקרדיולוג. אחרי שהוא עבר כל זה, הוא עבר CT של עמוד שדרה ו-MRI עמוד שדרה גבי, ונמצא בקע דיסק בגובה 5-6, אחורי פרמידיאני משמאל, שהוא זה שגורם לכאבים. למה חשוב לדבר על זה? פעם חשבו שהמחלה הזאת היא מאוד לא שכיחה, ואם תפתחו טקסטבוקים אתם תראו שהאחוז של המחלה 1 למיליון בערך, אבל התברר שזה לא נכון. כאשר חזרנו לבדיקות ההדמיה המתקדמות, הגיעו למסקנה שאפשר למצוא בין 7-15% חולים שסובלים מבקעי דיסק טורקליים, וכאשר הגיעו ל-CT ו-MRI מצאו שעד 37% מהאנשים סובלים מדיסקים טורקליים. דרך אגב, התלונה הזאת היא מאוד שכיחה בעיקר, כן, כאבי גב טורקלי לחולים עובדים במרכזים הרפואיים ופארה-רפואיים, עד 77% זה מהסטטיסטיקה, כן, במאמרים. טוב. ניתוחים. הטכני קיימת איזושהי מגבלה או בעיה, כי עקומת למידה היא מאוד ארוכה, דרושה השתלמות במרכזים שהם מרכזים שמתעסקים עם התחומים האלה, אחרת קשה מאוד להתמקצע בתחום. הרופא שאני הייתי אצלו זה למעשה הרופא שביצע לראשונה בעולם הניתוח בעמוד שדרה גבי, ונכון להיום הסריה שלו שקיימת זה סביב 900 מקרים, זה הסריה שהכי גדולה בעולם שאף אחד לא מתקרב אליה. התוויה האבסולוטית נכון להיום זה חסרים נוירולוגיים משמעותיים, וזו התוויה שנכון להיום קיימת בארץ. למעשה המצב, אם מגיע מישהו עם דיסק טורקלי ומתלונן שיש לו כאבים בגב גבי או כאבים מקרינים לחזה, ברוב מקרים הוא יקבל תשובה שאין מה לעשות עם זה והוא ימשיך להסתובב בארץ, מדי פעם ייכנס למרפאת כאב, יקבל איזושהי זריקה, אחרי זריקה תהיה לו הקלה, ואז הוא יעזוב אותם וימשיך לחזור להם כי אף אחד לא ייתן לו פתרון. הסיבה שניתוחים פתוחים נחשב מבחינת המנתחים ניתוחים שגורמים לנזק משמעותי מדי בשביל החולה שסובל מכאבים מהסוג הזה. עד עכשיו אני לא הצלחתי להבין למה חולים שיש להם כאבים שמקרינים לרגל נחשב אינדיקציה טובה לעשות להם ניתוח על מנת להקל על הכאבים, ואלה שמקרינים לחזה כנראה שלהם כואב פחות, אני לא יודע מה הסיבה, אבל זה המצב נכון להיום. התוויה יחסית זה כאבי גב מקרינים לחזה, בטן, נכון להיום, מה שאמרתי, החולים האלה לא מנותחים. מבחינת הניתוח מתבצע דרך 3-4 פורטלים, המשך ניתוח בין 1.5 שעה לשעתיים. בכל ניתוח אנחנו מסירים ראש הצלע שלמעשה יושב על הפורמן בעמוד שדרה גבי ומשחררים את העצב, ובסוף הניתוח אנחנו מניחים את ראש הצלע על מנת ליצור איחוי בין שתי החוליות. בחלק מהמקרים משתמשים בברגים ומוט על מנת ליצור יציבות שהיא יותר טובה. זאת ההשכבה של החולה על הצד. זה המכשירים, אתם לא מכירים את המכשירים שאנחנו עובדים איתם, אבל אורך המכשיר הוא הרבה יותר ארוך מהמכשירים הרגילים שאנחנו עובדים, כי צריך לעבור למעשה דרך בית החזה והדרך הארוכה. זה ההמשך של הציוד. זה המקרה שאנחנו עשינו אותו בגרמניה, זה חולה שנותח בניתוח פתוח, ולא קיבל את המענה שלו בניתוח פתוח, והגיע אלינו לקבל פתרון אנדוסקופי. עכשיו, אם אתם מסתכלים, כל ההידבקויות שאתם רואים כאן, זה הידבקויות אחרי ניתוח פתוח. וזאת הצלקת אחרי ניתוח פתוח, למעשה שני פורטלים זה מה שאנחנו השתמשנו. על מנת רק להתמקם בתמונה, כאן זה הרגליים, ראש, למעלה ולמטה,
פה החוליות, וכאן אנחנו אמורים לגשת על מנת להסיר את הלחץ. אנחנו יוצרים איזשהו חלל, שלכיוון החלל אנחנו דוחפים את הדיסק על מנת לא ליצור מתח ולחץ על חוט השדרה התורקלי. עכשיו, וזה רק מבחינת ההשוואה, אותה חולה, ניתוח פתוח, צלקת והידבקויות שראיתם, וניתוח אנדוסקופי. למעשה אנחנו לא חותכים את הרקמה, אלא מפצלים אותה, לכן השיקום הוא הרבה יותר קצר. כאן כמה דוגמאות של הדיסקים תורקליים, חוט השדרה, דיסק עם הלחץ, גם כאן, וזה המצב אחרי הניתוח, שאתם רואים שלמעשה הנזק שגרמנו הוא נזק קדמי מינימלי, עם חוט שהוא משוחרר. עוד דוגמה, אתם רואים שיש כאן לחץ על החוט, ופה אחרי ניתוח. על מנת להבין מבחינת השיקום של החולה, זה הסרטון של החולה אחרי הניתוח, יום אחרי ניתוח. אני תמיד לוקח איתי את הסרטון, והשאלה שאני שואל, מי משני אנשים שהולכים כאן, הוא זה שעבר ניתוח יום קודם. אז תסכימו איתי שקשה מאוד לראות מי מהם עבר את הניתוח, ובדרך כלל זה הזמן של השיקום. מערכת נוספת שאנחנו משתמשים בה כאשר אנחנו מעריכים שהניתוח יכול להיות יותר ארוך, או רקמה שאנחנו אמורים להסיר היא יותר משמעותית, ותצטרך איזושהי חשיפה יותר רחבה ממה שאנחנו עשינו בניתוח אנדוסקופי, מערכת שנקראת ויטום. המערכת הזאת מאפשרת לנו למעשה גישה בעזרת אנדוסקופ, מצלמה קצרה, שהיא הרבה יותר קצרה מהמצלמה שאנחנו משתמשים בדרך כלל, ממוקמת מעל הפצע, וכל הניתוח מבוצע על המסך, תכף אתם תראו את חדר ניתוח איך הוא נראה. היתרון גדול של המצלמה יחסית למיקרוסקופ, שכאשר אני ממקם את המיקרוסקופ אני יכול להסתכל רק ב-90 מעלות כלפי מטה. אין לי יכולת הטיה של המצלמה, של המיקרוסקופ. כאשר אני משתמש במצלמה אני יכול למעשה לכוון אותה בכל זווית שהיא נוחה לי, ועל ידי כך לחסוך בחשיפה. כאן אתם יכולים לראות שתי מצלמות, המצלמה שהיא יותר ארוכה כמובן הרבה פחות נוחה, והמצלמה הקצרה שמאפשרת לעשות את הניתוח. ככה נראה חדר ניתוח, שמה שאנחנו רואים כאן, תמונה שאנחנו משתמשים מהאנדוסקופ, למעשה מסתכלים רק על המסך. המסך השני מאפשר לנו להשתמש בנביגיישן, שבשילוב עם ה-OR מאפשר לנו לעשות חתכים שהם מזערים. למעשה אני לחלוטין לא צריך לעשות חשיפה כדי לקבל איזשהו מיקום אנטומי. כל המיקום האנטומי אני יכול לקבל אותו על ידי נביגיישן בלבד. זה הרופא דוקטור רוזנטל שאני הייתי אצלו. כאן אנחנו יכולים לראות, למעשה הגישה היא רטרופלאורלית, אנחנו מזיזים את הריאה ומקבלים גישה ישירה לעמוד השדרה. אתם יכולים לראות כאן דיסקים שהם הרבה יותר גדולים יחסית למה שראינו קודם. ובמקרה כזה אנחנו מעדיפים לעשות את השיטה שהיא מיני אופן. וכאן אתם רואים שלמעשה כל הלחץ שראיתם בשקופית קודמת לא נמצא. השיטה הזאת, מיני אופן, מאפשרת לי לא רק להסיר את הדיסקים, אלא להסיר אפילו גוף חוליה ולהשתמש במשתל במקום הגוף חוליה. כן, וכל זה למעשה דרך החתך שאתם ראיתם הוא אולי 5 סנטימטר. OR, מי שלא מכיר, OR מאפשר לנו לעשות תוך כדי ניתוח CT, ועל בסיס CT שאנחנו מבצעים לקבל למעשה בשילוב עם מערכת של הנביגיישן, לעשות נביגציה בלי חשיפה לחלוטין. מהרגע הזה אנחנו נדבר על עמוד שדרה מותני, על המחלות הדגנרטיביות ודיסקים בעמוד השדרה המותני, שאתם מכירים שיש תהליכים דגנרטיביים, אחר כך דיסק שהוא בלי דיסק ואחר כך פריצת דיסק בין בלג'ינג והרניאטד דיסק.
בשוק קיימות מספר מערכות שמיוצרות על ידי מספר חברות שמאפשרות לעשות אנדוסקופיק דיסקטומי. זה וולף ושטורץ וג'וימקס ואוגלנד, שהוא למעשה הוא זה שהתחיל בעולם שימוש באנדוסקופיה, וכאשר הוא סיים את הקריירה, היום הוא בפנסיה, מבחינת הניסיון יש לו סביב 10,000 מקרים של אנדוסקופיק דיסקטומי שבוצעו על ידו. ככה נראה מכשור שהוא הרבה יותר קטן והרבה יותר ארוך. רק מבחינת הערכה שתבינו, החתך שאנחנו אמורים להשתמש בו על מנת לעשות דיסקטומיה, זה בגודל של המכשיר שאנחנו משתמשים. למעשה, מכשיר הוא מכיל גם תעלת עבודה שדרכו אני יכול להשתמש בכלים, מצלמה ותאורה, כן? זה לא דומה למה שאתם מכירים באנדוסקופיות, לפרוסקופיות שאתם מבצעים דרך 3-4 פורטלים. הפורטל הוא אחד בלבד. כן, אני יודע. אבל לרוב לא. זה המכשור. מה עם אינדיקציות לניתוחים? במידה ויש איזשהם חסרים נוירולוגיים משמעותיים. אם יש אי שליטה על סוגרים, כאב ממושך, או אנחנו השתמשנו בכל הכלים ואפשרויות לטיפול שמרני ולא הצלחנו להשיג תוצאה. ככה נראה המגדל של האנדוסקופיה, שוב הכל עובר דרך המסך, הרחבות וכלים קטנים יהודים. האם זה בעתיד זה יהיה גולד סטנדרט? כנראה שלחלק גדול מהמקרים זה יהפוך להיות גולד סטנדרט. לא מזמן יצא מאמר שפורסם על ידי אורתופדים באדינבורו, שאי אפשר לקרוא להם קבוצה של אורתופדים שמשנים את הכיוון שלהם על פי המודה שמגיעה לכיוון אחד לכיוון שני. נכון להיום במזרח, ולא סתם אני הייתי במזרח, 30% מהניתוחים מבוצעים בשיטות האנדוסקופיות. אז הטענה שלהם או המסקנה שלהם הייתה שאירופה יכולה להתנגד או לא להתנגד, אבל כנראה שבסופו של דבר לא תהיה אפשרות, וזה יהיה באמת הגולד סטנדרט, ולא יהיה נישה אלא כחלק משמעותי בניתוחים שמבוצעים. למה לעשות ניתוח אנדוסקופי? כמובן פחות דימום, פחות סיבוכים, זיהומים, פחות נזק עצבי או DVT. החולים מאוד משמעותיים מבחינתנו חולים עם משקל עודף. כל אחד מהכירורגים יודע שהחולה עם משקל עודף זה בעייתי מאוד להגיע לחשיפה טובה על מנת לעשות את הניתוח, וככל שהחולה יותר שמן, ככה החתך אמור להיות יותר גדול, כי אחרת קשה מאוד להסתדר. עם ניתוחים אנדוסקופיים למעשה בעיה כזאת לא קיימת. כמובן צלקת היא יותר קטנה, והניתוחים האלה, לפחות חלקם, אפשר לעשות אותם תחת הרדמה מקומית, וזה די סרג'רי. החולים מגיעים לניתוח, עוברים את הניתוח והולכים הביתה. שיקום כמובן שהוא יותר קצר. מבחינת הניסיון שלנו, היה לנו חולה שהגיע לעבור את הניתוח, שאל מה משך השיקום שהוא צריך לעבור. הוא בעלים של אחד העולמות השמחה בבאר שבע, ואם הוא יוכל להגיע לאירוע שיש לו בערב. אמרתי, תקשיב, נראה לי שזה קצת מוגזם, השיקום אמנם קצר, אבל לאירוע בערב לא סביר שהוא יוכל להגיע. הוא הגיע לחדר ניתוח ב-8, ב-12 הוא יצא מחדר ניתוח, ב-4 הוא ניהל את האירוע בעולם שלו. כן? אז כמובן לא כל המקרים הם מהסוג הזה, אבל זה אחד המקרים שאני מביא תמיד כדוגמה. איזה ניתוח הוא? דיסקטומי, אנדוסקופיק דיסקטומי. מבחינת האי-יציבות, ברגע שלח לך מנה לא, המחלקה משתמשת בשירותים של העולם הזה על בסיס קבוע. אוקיי, מבחינת האינסטביליטי, ככל שאני גורם לנזק משמעותי יותר לרקמה הרכה, ברור לכם שהכאבים יותר משמעותיים ואי יציבות יותר משמעותית. למעשה בניתוח אנדוסקופי אני מצמצם את הנזק, ועל ידי כך בחלק גדול מהמקרים אני יכול להימנע ולא להשתמש במשתלים לכיבויים, אלא לעשות דקומפרסיה בלבד. חולים שיש להם כאבים שמקרינים לרגל, זה חולים אידיאליים שמתאימים לניתוח. כל מה שאני צריך לעשות זה להרחיב את הפוראמן שדרכו יוצא העצב. ברגע שאני מרחיב את הפוראמן, פתרתי את הבעיה לחולה. כאן זה מופיע כי שזאת יכולה להיות פלטפורמה למשתלים
שיאפשרו לעשות איחוד בין החוליות. נכון להיום זה כבר לא פלטפורמה, יש מערכות שמאפשרות לעשות את זה. ריברסיביליטי זה מאוד חשוב. תמיד אנחנו אומרים, הגעת לניתוח, בחרת, זה חד כיווני. כן, אתה יכול לעשות הרבה מאוד טיפולים שמרנים לפני ניתוח, אבל ברגע שהגעת לניתוח אין דרך חזרה. במקרה הזה זה ממש לא נכון, מאחר והנזק הוא מינימלי. עשית את הניתוח, החולה יש לו המשך של הכאבים, הכאבים בלבל אחר, אין שום בעיה לעשות את הניתוח, אין צלקת, זה לא מכביד בשום צורה על ביצוע ניתוח חוזר באותו אזור. מה החסרונות? בכל שיטה יש חסרונות. כמובן דורש יכולות טכניות ועקומת למידה שאולי קצת יותר ארוכה. חולה שהוא ער, פה נדרש שיתוף פעולה טוב עם המרדימים, על מנת להחזיק חולה שהוא לא כאוב מצד אחד וער מצד שני, ולבחור טוב את החולה, כי חלק מהחולים שלנו אין מה לעשות. קשה מאוד להסתדר איתם גם כשהם לא בהרדמה, ועל אחד כמה וכמה שהם בהרדמה. ודורש מכשור שהוא מכשור ייעודי לניתוח הזה. מבחינת הוויזואליזציה, רק שתבינו, החתך הוא מאוד קטן, אבל זאת התמונה שאנחנו מקבלים באנדוסקופ. אתם רואים עצב, הדמיה של עצב, שרואים אותו בצורה מצוינת. כל תחילת הניתוח למעשה אנחנו מבצעים תחת שיקוף, על מנת להתמקם בצורה טובה, מאחר ואנחנו לא מזהים את האנטומיה. ברגע שיש נביגיישן, הנביגיישן יכול לאפשר לי לעשות את זה אפילו בלי שיקוף. ברגע שאני עושה CT תוך כדי ניתוח, אני מסמן מספר נקודות תחת שיקוף, על פי הגובה שאני בוחר ועל פי הגובה בעייתי שאני צריך לנתח. מסמן את הגבהים שמעניינים אותי, מקבל את הגישה המתאימה לאותו אזור. אנחנו משתמשים בנקודות שלמעשה הן מרוחקות מהשורש. אתם רואים שהשורש נמצא בחלק העליון של הפורמן, כאן זה הפורמן, פה זה החלק העליון של הפורמן והשורש נמצא בחלק העליון. הכניסה שלי היא בחלק התחתון, ככה אנחנו מנסים למנוע את הפגיעה העצבית. בשלב הבא אנחנו מגדירים מערכת תחת שיקוף, זאת התמונה שמקבלים, ומזריקים חומר שהוא מצד אחד אוסטאופקי, מצד שני יש לו צבע. מה שמאפשר לי לראות שאני נמצא במקום הנכון בשיקוף, אחרי הזרקה. אני מרחיב את האזור, למעשה החתך היחידי שאנחנו מבצעים זה חתך בעור בלבד. אחרי זה אני משתמש בהרחבה של הרקמה בשרירים. וזה תעלת עבודה שאני משתמש בה במהלך הניתוח. ככה זה נראה בתמונת מקרו. פה אתם יכולים לראות עצב, וכאן דיסק שהוא היה אחרי שהוא הוסר. ראיתם, אני משתמש בחומר צבע שלמעשה צובע את הדיסק, וככה זה מקל עליי באופן משמעותי מבחינת הזיהוי של הדיסק, כי הוא צבוע בצבע שאני הזרקתי קודם, ואני וידאתי את זה בשיקוף, שזה האזור הנכון. זה השיקוף של החולה, יום אחרי ניתוח, בדרך כלל. כמובן, התהליך לאחר הניתוח הוא הרבה יותר קצר. אתם יכולים לראות כאן לגבי החולים שבדרך כלל אנחנו מתייחסים ל-excellent ו-good results, שאנחנו מגיעים מעל 90%. יש כמובן אינדיקציות וקונטר אינדיקציות, במידה וקיים זיהום, היצרות מאוד מאוד משמעותית או הריון, אני לא יכול להשתמש בזה. כאשר אנחנו מדברים על דיסקים שהם פורמינליים או אקסטרה פורמינליים או פרמדיאן, זה אינדיקציות טובות לניתוח. יש פה מאמרים, החברה האורתופדיים, גב ואחרים תמיד אוהבים שנציג להם מאמרים, אז יש מאמרים שמדברים על היתרון. מבחינת הסיכון וסיבוכים, אנחנו מדברים על 1.5% סיבוכים, שאנחנו מדברים על סיפליק או זיהום או איזשהו נזק עצבי, שזה לא הרבה.
טוב, התמונה הזאת היא מיפן. הרופא או יושב ראש האיגוד היפני לניתוחים אנדוסקופיים בעמוד השדרה. וכאן אנחנו רואים מערכת שמערכת טיפה שונה, לא אותה מערכת שאנחנו ראינו קודם, שדרך מערכת הזאת למעשה אפשר לחסוך חלק גדול מהניתוחים שאנחנו משתמשים בהם במשתלים על ידי דקומפרסיה בלבד. ולמה? מה שאמרתי לכם, בניתוחים מהסוג הזה, האי יציבות שאני גורם היא יציבות מינימלית, ועל ידי כך שאי יציבות מינימלית אני יכול לחסוך במשתלים, שלמעשה נותנים לי אי יציבות שחלקה נגרמה במהלך הניתוח, כי הייתי צריך לעשות את זה. למעשה אנחנו רואים רטרקטור שנקרא טיוב רטרקטור, ובתוך הרטרקטור יש שני צ'אנלים שבאחד מהם הוא מקור אור ושני המצלמה. ולמעשה על המסך אני יכול לראות את הכל, ושוב אותו יתרון שדיברנו עליו, כל זווית שאני רוצה להשתמש בה על מנת לעשות את הניתוח, ולא רק זווית הישרה כמו שאני עושה במיקרוסקופ, נותן יתרון מאוד משמעותי. ככה נראה הציוד, טיוב, מצלמה ומקור אור, כולם נמצאים באותו צ'אנל. עוד אפשרות נוספת שאפשר להשתמש בה זה אינטרלמינה, שאני פשוט נכנס בדרך אחרת, מאוד נוח בין שתי החוליות, שחוליה חמישית מותנית וחוליה סקרלית הראשונה, ביניהם הרבה יותר קל להשתמש בגישה הזאת. כאן הבאתי שתי דוגמאות של אחד שעובר ניתוח פתוח ושני שעובר ניתוח אנדוסקופי. אז שנייה. Excuse me, madam. This might do the trick. Oh. At Caltex, our staff will do whatever they can Thank you so much. You're welcome. to help make your life a little easier. וזה ברור לכם יהיה יתרון אחר. אוקיי, אחד המכשירים שאנחנו יכולים להשתמש בהם היום זה אפידרוסקופיה. המכשיר הזה למעשה הוא נותן לפתרונות משמעותיים לאנשים שלא רוצים לעבור את הניתוח. יש הרבה כאלה שמה שנקרא, או לא הרבה, יש כאלה שאנחנו קוראים להם פלדבק, מישהו שעבר את הניתוח ולא רוצה לעבור את זה בפעם נוספת, או אחרים שלא רוצים לעבור ניתוח משמעותי, אבל מספיק כואב להם כדי שהם יחפשו איזשהו פתרון. המכשיר שנקרא אפידורוסקופ, זה נכון להיום קיים, מאפשר לנו להגיע לחלל אפידורלי. בחלק גדול מהמקרים הבעיה או כאבים שנוצרים הם נוצרים בגלל ההידבקויות שקיימות בחלל אפידורלי, ובמידה ואני אשחרר את ההידבקויות, לחולים קיימת הקלה משמעותית מבחינת הכאב. כמובן זה מבוצע גם בהרדמה מקומית, החולה שוכב על הבטן, תחת שיקוף, אתם רואים, זה חולה שעבר ניתוח קודם. ההחדרה של הקתטר, כמו בקאודל בלוק, אין פה מרדימים, אבל... מרדימות. וזו הגישה, למעשה, קאודלית, מגדירים את המחט, ופשוט בהמשך חודרים לחלל. וזו התמונה שאפשר לקבל באפידורוסקופ, אתם רואים הרבה מאוד הידבקויות. שאפשר לשחרר את ההידבקויות ולגרום להקלה משמעותית. עכשיו, יש מאמרים שמדברים על הזרקה פורמינלית או פורמינל בלוק שעושים מרדימים בחדר השיקוף, ואפידורוסקופיות עם יתרון מאוד משמעותי לאפידורוסקופיה. אלה מערכות שנכון להיום אנחנו משתמשים, אבל אני מאמין שחלקכם לא מכירים, מערכות שאנחנו כיבויים שאנחנו מבצעים פרקוטני עם חתכים מינימליים ועם הכיבויים שאנחנו יכולים לקבל, מערכות עם הרטרקטורים שמאפשרים לנו לעשות חתך קטן באור וחשיפה די משמעותית באזור הפדיקל ובאזור שאנחנו צריכים לעבוד בו. זה הקיבוע הפרקוטני עם הברגים, שנכון להיום אני חושב שאנחנו
הניסיון שלנו הכי גדול בארץ מבחינת המספרים של ניתוחים שבוצעו עד עכשיו, עם שביעות רצון מאוד מאוד גבוהה מצדנו ומצד החולים. ככה נראית המערכת, וזה למעשה קיבוע שאנחנו יכולים לעשות דרך 2 חורים בלבד, כן? עם נזק מאוד מאוד מצומצם לרקמה. כמה אופציות לטיפוליות שיש לנו, לא קשורות לאנדוסקופיה, אבל ורטברופסקי וקיפופלסטי, עם שברים פתולוגיים, שברים אוסטאופורטיים, או חולים עם הגידולים, עם שברים פתולוגיים שאנחנו יכולים להשתמש על מנת לגרום לשיפור משמעותי מבחינת התפקוד. ככה זה נראה. אתם רואים שקיים פה שבר בחוליה, מגדירים איזשהו גייד תחת שיקוף לחוליה וממלאים את החוליה על ידי צמנט. זה עוד דוגמה. תודה. שאלות? אני אולי קצת קטנוני לגבי, אנחנו בכל זאת אוהבים דאטה. יש עבודות שבדקו וישבו תוצאות של ניתוחים כאלה, ניתוחים כאלה מבחינת סיבוכים, תוצאות לטווח ארוך, כי זה באמת נראה מהמם, יש הרבה מאוד עבודות שמדברות על הניתוחים האנדוסקופיים ויתרונות של הניתוחים האנדוסקופיים יחסית לניתוחים הפתוחים. מה החסרונות שלהם? עכשיו, החסרונות, בעיקר החיסרון המשמעותי זה ה-learning curve. שה-learning curve יחסית לניתוחים פתוחים הוא יותר ארוך, המחיר שהוא יחסית יותר יקר, אבל אם אנחנו מתחשבים, ההסתכלות שלנו מהצד רק על מחיר פר ניתוח זה הסתכלות שהיא לא בדיוק נכונה. כן, הזמן שיקום שלוקח לחולה בניתוח פתוח עד שהם חוזרים לעבודה, אנחנו מדברים על החודש. עכשיו, במקרה הזה למעשה תלוי בסוג העבודה שמבצע אותו חולה, אנחנו יכולים להחזיר אותו לעבודה אחרי מספר ימים. אנשים שזה חשוב להם זה מאוד משמעותי. עכשיו, אם יש לנו ניסיון, לא פה, אבל כדורגלנים וספורטאים. יש אחד הכדורגלנים בארץ שמשחק בליגה לאומית, ארצית, כן? מה יותר בכיר. אז שחזר למשחק באופן מלא שבוע אחרי ניתוח. אז מבחינת... אתם משתמשים ברובוטיקה או יש אנשים שמשתמשים? אין, כל הרובוטים, יש רובוט שנקרא מזור. הראתה תמונה של אנדוסקופיה, אבל זה אין רובוט. לא, אין פה רובוט. יש רובוט שנקרא מזור. כן, זה הרובוט שקיים נכון להיום בספיין שמאפשר הגדרת ברגים פדיקולריים. כל מה שאתם מכירים, דה וינצ'י, אין לו סופט שמתאים לספיין. דה וינצ'י הוא לא מתאים לספיין. אז אין פה רובוט כזה, הכל בנוי על נביגיישן. בניתוחים סיבט החזה. זה נראה לי שנכנסים ומוסיפים את הפלאר ומורים לכמה סיבוכים. תגיד לנו. אז הסיבוכים, מה שאנחנו רואים למעשה אנחנו משווים בין מספר הסיבוכים בגישות פתוחות ובגישה אנדוסקופית. אין, מבחינת הדימומים, אנחנו לא רואים הרבה יותר דימומים, אנחנו לא רואים הרבה יותר זיהומים. הפנימוטורקס, מבחינת, אנחנו משאירים נקז ברוב המקרים ליום-יומיים, בחלק מהמקרים לא משאירים נקז בכלל. הנקז, זה לא אותו נקז שאתם מכירים מבחינת הגודל, כן? זה מתאים לג'קסון פרט 7, למעשה. נקזים מאוד מאוד קטנים שזה מספיק לעשות את זה. ובכל התקופה אני לא ראיתי זיהומים, מאחר ואני הייתי במרכז שעושה הכי הרבה, לא ראיתי זיהומים. לא זיהומים ולא דימומים ולא נזק נוירוני. יכולתם לעשות את זה כאן. אנחנו מקווה שבדרך לעשות את זה. אנחנו פה. לא, אם עכשיו...